ערב טוב לכולם, אני אורלי מהמייקלאב. שלום לכם, הגעתם למפגש נוסף של המייקלאב, למפגש מקוון בנושא בית חכם. עשו זאת בעצמכם עם יוני הנפלא מהקהילה שלנו, שעוד רגע תכירו אותו היטב. יש לנו פה חברים רבים, הנה נראה בדיוק, בדיוק, בדיוק שאבי מצטרף אלינו, אז רגע גם נאפשר לאבי להגיד איזה כמה מילים. אבי, אתה יכול לדבר, הפורמט הוא פורמט של הרצאה, אז חברים לא יכולים להפעיל את המיקרופונים, אבל אבי, אתה יכול, אז אתה יכול רגע להפעיל מיקרופון, בא לך להגיד כמה מילים כשאני אעביר כמה שקופיות, אבי? רגע, רגע, אני אקח בלי, נחתתי פה על הכל, אני לא יודע, אני מקווה שאתה רואים אותי, כי אני לא רואה את עצמי, ולא יודע מה קורה. רואים, שומעים, סבבה. רואים ושומעים. טוב, אז ככה, נחתתי משום מקום, רק אני אגיד שאני בעצמי התחברתי כדי לשמוע קצת את יוני, ולא עוד משהו להגיד. פה לידי על השולחן יש פה את המכונת אספרסו, שהבן שלי עכשיו בדיוק בחופשה, מנסה לחבר אותה, שהיא תעשה לו קפה לבד וזה, אני לא יודע מה. לא יודע אם זה עכשיו בבית חכם. בעצמי יש לי פה כל מיני דברים חכמים כאלה וכל מיני זה, ואני מניח שיש המון המון צורות לעשות בית חכם, ולהחליט מה זה בית חכם, אז זה נורא מעניין אותי. אני רק, מילה אחת, אני בטוח שאמרת הכל, ואני התחברתי לזה, ואני לא רוצה לחזור לדברים. עוד לא אמרתי כלום על המעבדה גם. עוד לא אמרת כלום, אז תגידי מה... אז תגידי ואני אגיד אחרי זה עוד איזה מילה, נראה מה את אומרת, בואו נראה מה את אומרת. בינתיים אני צריך לנסות לראות את עצמי גם, כי זה גם חשוב. אוקיי, אז חברים, ממש דקה ננסה לעשות את זה ממש זריז. מה זה המייקלאב? מי שכבר מכיר ומי שלא, אז תכירו אותנו, נעים מאוד. אנחנו מתחם קהילתי שנמצא ביהוד מונוסון. רואים על המסך כמה תמונות, אני רץ על זה זריז. אנחנו מאוד אוהבים לעשות דברים שקשורים למדע חדשנות, טכנולוגיה, יצירה. בכל התחומים באשר יש לנו עמוד ציוד אצלנו, אתם רואים פה חלק מהדוגמות על המסך, חתכי לייזר, אני יודעת מה, אלקטרוניקה וארדואינו ותלת ממד ונגרות ובטון וריתוך, אינסוף דברים. אנחנו מתחם קהילתי שבעצם נפתח בעצם בעזרה גם של עיריית יהוד, אנחנו נמצאים בבניין עירוני, יש לנו צוות מאוד קטן של עובדים והמון מתנדבים, גם אבי שהקים את המקום שפגשתם אותו לפני שנייה, הקים את זה בהתנדבות מוחלטת צריך להגיד, גם מירי שעובדת עירייה נמצאת איתנו גם אני חושבת היום פה, מתנדבת לחלוטין, יש לנו המון מתנדבים שבזכותם המקום הזה פעיל, שבעצם מגיעים להפעיל את המקום, להפעיל את הציוד, הנה דברים שמתנדבים שלנו מצאו את עצמם עושים בחודשים האחרונים. אנחנו מאוד אוהבים להתקהל ולעשות דברים ביחד. בחודשים האחרונים, כמו כולם, אנחנו מוצאים את עצמנו, עושים דברים קצת אחרת. עולם של מייקרים, אנשים שאוהבים ליצור ולעשות, ובשילוב של טכנולוגיות וחדשנות. אז עשינו דברים בהתאם בעצם להנחיות, ואנשים עדיין הגיעו אלינו בהתאם להנחיות. כרגע, כמו הנחיות, כמו שאר המדינה, אנחנו סגורים. מחכים כל רגע שאפשר יהיה להיפתח מחדש ולהריח אתכם אצלנו, אבל גם בזמן שאנחנו סגורים, כמו שאתם רואים, אנחנו ממשיכים לעשות פעילות מקוונות כל הזמן, וגם מתנדבים שמעבירים כמו יוני היום את המפגש הזה. אנחנו מזמינים אתכם גם לשתף אותנו בידע שיש לכם מקצועי, וגם לשתף בכלל בערוצים את כל הקהילה שלנו בשוטף. יש לנו גם קבוצות וואטסאפ, ויש לנו אינסטגרם וטלגרם, שכל הזמן יוצאים שם על פרויקטים, ויש לנו קבוצת פייסבוק ועמוד פייסבוק, ואפשר לראות תכנים שלנו ביוטיוב. בקיצור, מוזמנים באמת לשמור איתנו על קשר בכל הערוצים האלה, ומי שרוצה גם לשתף בידע שלכם, או להעביר איזשהו מפגש כזה, בשמחה. אנחנו תמיד מזמינים אתכם ככה לעזור לנו להמשיך להתקיים, גם בתקופה הזו, ואם ראיתם פרסומים שלנו, פשוט תעבירו למי שזה יכול להיות רלוונטי, סדנאות, הרצאות וכולי, תתייגו, תשתפו, ואנחנו נשמח לראות אתכם בדברים שלנו. אבי, האם יש לך משהו להוסיף? אני סיימתי. מילה קטנה, בכל זאת, יוני הוא חבר, חבר במעבדה, המתנדב שלנו, אבל גם מגיע הרבה פיזית, זאת אומרת, לא כולם מגיעים המון פיזית, יוני מגיע, גם גר לא רחוק, ואני באמת מזמין את כולם, כמו שאורלי אמרה, גם להצטרף. יש לנו באמת כל מיני דיונים יפים וכל מיני דברים נורא נחמדים שם בקבוצות, גם של הפייסבוק, גם של הטלגרם, ולהגיע עוד מעט. אנחנו כבר, בואו נגיד, הצוות כבר מגיע, ואני מניח שבקרוב תוכלו גם אתם להגיע באיזושהי צורה, כמובן במגבלות כמו שהיינו קודם, ואי אפשר לעשות את זה, רק בבקשה, תירשמו ותעזרו לנו ותפיצו את זה הלאה, כדי שעוד אנשים יוכלו ליהנות מזה, ובאמת אני לא אקח את הזמן יותר, נראה לי שכבר תחנו הרבה, אז יוני, יאללה, תן לנו משהו להפעיל פה מרחוק. רק מילה לפני, ראיתי את כל התמונות ששן במצגת לפני רגע, לא נראה לי שראיתי תמונה אחת שלי, ראיתי מלא דברים שלי, או מלא תמונות שאני הייתי בדיוק ליד, כי אני זוכר את הרגע שצולמה התמונה, אבל אני לא מופיע באף אחד, אז סבבה.
אז עכשיו אפשר לראות את יוני כאן, כי הוא תמיד ככה בין לבין דברים. אז רק נציג אותך ככה בקצרה, שבאמת כמו שאבי אמר, יונתן, יוני בשמנו, בשם חברנו, הוא באמת מהנדס חשמל ואלקטרוניקה, הוא מייקר אינסופי, בנה המון דברים אצלנו, כל מי שמכיר את שולחן המלח, המפה האינטראקטיבית, אז יוני אחראי לזה, העביר על זה מפגש נפרד, אז אכן מייקר בנשמתו, והוא חובב מאוד בתים חכמים. אז הגיע הזמן שתספר לנו קצת, איך הבית שלנו נהיה חכם, מה עושה אותו לחכם, ספר לנו. אוקיי. אני אתחיל רגע מהקדמה. למען ההגינות, כי יש אנשים שמאוד מאוד מנוסים בזה, ונמצאים איתנו בפורום, ויש אנשים שאין להם שם של מושג על מה מדובר פה, וגם נמצאים איתנו. אז נעשה רגע מעין מעבר כללי יותר על מה הולך להיות פה היום, ואז בהתאם לזה אנשים ידעו אם הם מוצאים את עצמם. אני לא הולך להסביר לכם איך אתם הולכים להפוך את הבית שלכם להכי חכם שיש עם כל האפשרויות, זאת לא המטרה שלי, יש אינסוף אפשרויות של איך לעשות הבית חכם, מלא רכיבים, מלא מוצרים, מלא. המטרה שלי פה היא להציג לכם תהליך מההתחלה עד הסוף, איך אפשר להפוך את הבית שלכם כן להיות חכם, עם שלושה מוצרים די פשוטים, מאוד קלים, קלים במרכאות, אל תתפסו אותי, לאנשים מתחילים, יש להם פתרונות לכמעט כל הדברים שאנחנו צריכים, שלושת המוצרים האלו נקראים, הראשון ביניהם זה אלקסה, שנמצאת לנו במוצר של אמזון, ניגע במוצרים שלהם, הדבר השני זה השלט הזה פה של ברודלינק, שזה רכיב שאני אדבר עליו, והמוצר השלישי זה לבעולו, שזה מתגים חכמים לבית, לתאורה, או תריסים וחור, כשההרצאה עצמה בנויה מבפנים לחוצה, רמות הקושי הולכות ועולות, בהתחלה אני מתחיל מהשלט האוניברסלי הזה, מספיק שיהיה לכם רק אותו, ואתם יכולים לשלוט על הרבה מאוד מוצרים בבית שלכם, רק דרך האפליקציה מהטלפון שלכם, אחר כך נגדיל את זה ונביא גם מתגים, בוא נוסיף תאורה, בוא נגדיל את המרחב של הבית החכם שלנו, ובסוף ניקח הכל ונשתולל לגמרי עם אלקסה, ונגיד אוקיי, אפשר לשלוט על הכל בדיבור. אז שוב, יש המון מוצרים, המון רכיבים, המון מערכות, המון מתגים שונים, אני שם פה את מה שאני הכי אהבתי, הכי התחברתי, אני אגיד גם יתרונות חסרונות ביחס למוצרים אחרים שיש בשוק, ויאללה, בוא נרוץ על זה. כמו שאורלי אמרה לפני רגע, כולכם במיוט, כי אנחנו במוד הרצאה, אבל אתם יכולים לרשום בצ'אט מה שאתם רוצים, ואורלי תפריע לי מתי שבא לכם. אז מה זה ברודלינק? ברודלינק, יש לנו את המוצר הזה, אפשר לקנות אותו באליקספרס, אפשר לקנות אותו במיליון מקומות, זה פשוט שלט אוניברסלי, כמו שהייתם קונים פעם בחנות ומקליטים קוד לפה, קוד לפה, עכשיו השלט הזה מדליק את הטלוויזיה, השלט הזה מדליק את הטלוויזיה, יופי, מעכשיו יש לי שלט חדש. אותו דבר, רק שהוא לוקח אותנו מהמוצר הזה שאתם רואים פה, לתוך הטלפון שלנו. יש אפליקציה בטלפון, יש לי את הכפתור בטלפון, אני מקליט לתוך הכפתור בטלפון את מה שהשלט שלי היה עושה. יש לנו שני מוצרים כאלו, אחד מהם זה הקטנצ'יק הזה פה, הקטנצ'יק הזה עושה רק אינפרה אדום, אינפרה אדום זה התאורה של האור, שאנחנו לא רואים את זה בני האדם, אבל כמובן שמכשירים יכולים לראות את זה, כי זה גלים שהם כן רואים, משדר איזה קוד, ואז ככה אנחנו שולטים על טלוויזיה נגיד, על הממיר של הוט, על הממיר של יס. מוצרים כאלו בדרך כלל עובדים בגלי אינפרה אדום, זה כל השלטים האלו שצריך לכוון אותם בדיוק לטלוויזיה, כדי שיהיה להם קו ישיר, זה השיטה של האינפרה אדום. זה המוצר הקטן, פה למעלה זה דגם, אתם רואים את העכבר שלי דרך אגב? כן, אוקיי. אז המוצר הקטן הזה, זה עושה רק גלי אינפרה אדום, והמוצר המשולש הזה עושה גם גלי אינפרה אדום וגם גלי RF. זה דגם 3 שיצא, זה דגם 4 שיצא, החדש, על אותו עיקרון בדיוק. מה זה גלי RF? גלי רדיו, כמו ששומעים רדיו באוטו, כמו שמשדרים כל דבר של רדיו. יש לנו שלטים של, שוב, פותחים נגיד את החניון, אלו שלטי RF, גלי רדיו פריקוונסי. היתרון של השלטים האלו שהם לא צריכים להיות בקו ישיר מול העינית של הטלוויזיה למשל. אפשר להיות בקצה השני של הבית, ללחוץ על הכפתור, גלי הרדיו יגיעו וזה יתפוס.
אז המוצר הגדול יותר עולה משהו כמו 120 שקל או 120 שקל, וזה עולה משהו כמו 50 שקלים, והוא תומך גם בגלי רדיו. תסלחו לי על המצגת, אני כתבתי אותה ובחיים לא העברתי מצגת על הדברים האלו. תקשורת בין אפליקציה לטלפון, כן, מחליף כמעט כל שלט. היתרון של הדבר הזה שאפשר להקליט לתוכו איזה שלט שאתם רוצים, ויש גם יש libraries, זאת אומרת, אנשים שהקליטו כבר שלטים, שמו כבר את הטמפלייט הזה של השלט, יש שלט כרגע באפליקציה, למשל, לי יש מזגן של אלקטרה בבית, אז לדגם הזה של האלקטרה, הקלטתי כבר את כל הקודים שאני צריך, או טלוויזיית סמסונג ספציפית, הקלטתי כבר את כל הדברים, עשיתי לזה פאבליש לקלאוד של האפליקציה, לברודלינג, אחד מכם יבוא, יגיד, וואלה, יש לי בדיוק את אותה טלוויזיה, זה השם של הטלוויזיה, זה המודל, זה הדגם, זה החברה, זה היצרן, מוריד את השלט אליו, יש לכם שלט של הטלוויזיה מוכן כבר, לא צריך להקליט כפתורים בין אף אחד לאף אחד. סליחה, בפני עצמכם. היתרון של הקונספט הזה זה שכל מוצר שיש לכם בבית שהוא עובד על שלט, או כמעט כל מוצר שיש לכם בבית שהוא עובד על שלט, אפשר להפוך אותו פתאום לחכם. ובגלל זה התחלתי מזה, כי מה שהמכשיר הזה נותן לנו זה הופך מוצר שלא היה חכם, כי פשוט היה לו שלט, אבל לא יכולתי לשלוט על זה מהטלפון, לא יכולתי לשלוט על זה מהקצה השני של העולם, לא יכולתי לשלוט על זה לפני שאני בא הביתה, אחרי שאני יוצא מהבית, וזה פשוט הופך מוצרים לחכמים, כי פשוט השליטה הופכת לאפליקציה שלנו. יש עוד מלא מוצרים דומים בים, יש של פיליפס, יש מערכות שהן יושבות בבית כהום הום-האב כזה ששולט על כל הדברים, מחפש להגיד את המילים הנכונות. אני בחרתי בזה, כי הוא זול, הוא פשוט, הוא קל לתפעול, הכל דרך האפליקציה, וזה נוח. על מי אפשר לשלוט? יולי, שואלים פשוט רק, אמרת מקודם הקלטה, אם אתה יכול להסביר מה זה אומר שהקלטת. מישהו שואל פה, מה זה הקלטה בקצרה? מספיק ללחוץ פעם אחת על איזשהו אות וזה קולט את זה? כן, כן. פותחים את האפליקציה, אומרים, אני רוצה ליצור שלט חדש, נגיד שלט של טלוויזיה, יש לי כפתור של און, אז אני הולך לאפליקציה והולך למכשיר פיזית, עם השלט שלי של הטלוויזיה, ואז אני אומר באפליקציה, הקלט את הכפתור און. הולך עם השלט של הטלוויזיה, לוחץ לתוך המכשיר, מכוון אליו, נותן לי התראה באפליקציה, הקלטתי, מעכשיו יש לי את הכפתור און. עכשיו כשאני אלחץ באפליקציה על הכפתור און, הברודלינק ישדר אותו, ואז הוא יגיע לנגיד טלוויזיה. ממש כמו שהייתם מקליטים, כמו שמקליטים שלטים בין הוט והטלוויזיה, והם מתאימים ביניהם, אותו דבר בדיוק, פשוט דרך המכשיר הזה לתוך האפליקציה. אז שואלים גם לגבי השלט באמת בפלאפון, אם הוא מכיל באמת את כל הכפתורים, או רק הדלק וכיבוי. כל הכפתורים. ואם יחסר לכם כפתור, אפשר להוסיף כפתור. אפשר לעשות שלטים שהם קסטום. בא לכם לעשות 50 כפתורים של כל מיני דברים? תעשו. יש להם שלטים predefined לתריסים, תאורה כאילו עם צבעים, עם דימר, טלוויזיות, ממירים, דיווידים, שכאילו הכפתורים היותר מותאמים נמצאים שם, למזגן, הרשימה שם אינסופית, האמת שלא שמתי תמונה של האופציות שיש להם שם, אבל יש שלט מותאם לכל דבר, ואם זה לא מספיק טוב ולא מספיק, אז אפשר לעשות עוד שלט שהוא custom made למה שאתם רוצים. אני נגיד יש לי שלט כניסה לחניון, לא התחשק לי לקחת את אחד מהשלטים הקיימים, המצאתי שלט, שמתי כפתור אחד שנקרא open, open close, וזהו, יש לי שלט אחד עם כפתור אחד, לוחצים על הכפתור, הוא פותח את השער או סוגר את השער. אז באמת הייתה שאלה, באמת ענית כרגע, אם אפשר בעצם להפעיל שלט שלם דרך הזה, זאת אומרת שיש כל מיני פורמטים שאפשר להוריד. אני מנסה ככה לעבור פשוט תוך כדי באמת עם נכנסות שאלות. אז מישהו פה שואל, אמרת שהברודלינג, האם לדוגמה אני יכול להפעיל את המזגן בסלון בזכות הברודלינג, גם כשאני לא בווי-פיי בבית שלי? ודאי. הברודלינג מחובר לאינטרנט. ברגע שהברודלינג מחובר אצלכם למשל לאינטרנט, ואתה מחובר לאינטרנט איפשהו בעולם, זה לא משנה, דרך האינטרנט מדברים אחד עם השני ונותן את הפקודה. אני בטלפון, לא בבית, ברשת סלולרית במקום אחר, לוחץ על הכפתור בשלט, אומר לאיזה מוצר של ברודלינק, אני בכוונה אומר איזה מוצר כי יש לי כמה בבית, לוחץ על הכפתור, כאילו הייתי שם והברודלינק לחץ על הכפתור בשמי. כאילו היה לי שלט כרגע נגיד בסלון, שלוחץ על השלט כרגע בשמי.
אז שאלה נוספת זה, האם צריך קו ראייה בעצם, למכשירים בעצם של, כמו השלטים שדיברת? כן. אז אם אנחנו מדברים על גלי רדיו, שוב, שלט שהוא גלי רדיו, זה צריך להיות בטווח קליטה. זאת אומרת, הגלי רדיו משדרים, פוגעים, קירות, עוברים, חוזרים, most likely מגיעים לדסטינשן שלהם. אני שולט כרגע על השער של הבניין שלי, כשהוא נמצא, המכשיר נמצא אצלי בחדר שינה, זה דרך קיר 40 מטר עד לשער, וזה תופס. גלי RF, לשליטה על פתיחה של השער של החניון. אינפרה אדום אבל חייב שיהיה קו ישיר. זאת אומרת, אי אפשר להחביא את זה בתוך הארון, נגיד, בסלון. אבל יש יתרון לברודלינק האלו, שהם מפיצים, אתם רואים את התצורה של הפלסטיק השחור העליון, שהוא נראה קצת שונה, וגם במשולש והריבוע שיש כאן, אז יש הרבה מנורות שמפוזרות. זאת אומרת, הוא משדר את זה 360. והכיסוי שלו מאוד מאוד טוב. גם אם המוצר נמצא שם, והטלוויזיה שם, most likely זה יתפוס. כל עוד אין משהו שממש מסתיר לו באמצע. זה די יגיע. אז יש פה שאלה, אני מנסה להבין מה שאלו כאן לגבי, איך עשית את הברודלינג בעצם באוטו, את השלט לאוטו? אז איך אני פותח נגיד את השער של הבניין אם אני באוטו? אני מניח אולי זאת השאלה. אז אני פותח את האפליקציה, אני באוטו, אני פותח את האפליקציה, אני על הרשת הסלולרית, לוחץ על הכפתור שאומר פתח שער, זה הולך למכשיר אצלי בחדר שינה, המכשיר בחדר שינה לוחץ על הכפתור של השלט של פתח שער, משדר את הקוד, השער של הבניין נפתח. זאת אומרת שבעצם חייבים וי-פיי בבית כדי שהפקודה תגיע. כן, המכשיר של הברודלינק חייב להיות מחובר לאינטרנט. כן. אז איזה מוצרים ורעיונות למוצרים אפשר להפוך להיות חכמים? אם המעברר שלכם על שלט, הוט, יס, טלוויזיה, מזגן, מעברר בדרך כלל, כל המעברר תקרא עובדים דווקא על RF ולא אינפרדום, ונגיד שוב, כניסה לחניון. כן, יש כמה ניואנסים שהייתי עומד על השוני ביניהם מבחינת הקוד. יש מוצרים, כמו למשל בטלוויזיות, שהאמת לא יצא לי לדגום את הסיגנלים האלו, לא השתמשתי בהם, אבל יש כזה. הטלוויזיה שלנו, כשאתם לוחצים על השלט בטלוויזיה, על הכפתור של הפאוור, אז הוא לא מדליק את הטלוויזיה או מחבא את הטלוויזיה. הוא שולח כפתור תיגול לטלוויזיה. עכשיו, הטלוויזיה יודעת, אם היא דלוקה, אז תחבא, ואם אני כבויה, תדליק. אבל הכפתור שלחצנו, הפאוור בשלט, לא מדליק, הוא עושה תיגול למוד. אז יש חברות שמוציאות את הקודים האלו, או שמצאו את הקודים שלהם, ואפשר להשתמש בזה, ואז יש, במקום ללחוץ על כפתור פאוור, יש כפתור שצריך פשוט להביא אותו ממקום אחר, אם הוא אופן סורס או מישהו מצא אותו, של רק הדלקה, או רק כיבוי. ואז אם תלחצו 20 פעם על כפתור כיבוי, זה לא יחבא ויחבא ויחבא ויחבא, זה פשוט לא יעשה, הפעם השנה יחבא ושאר הכפתורים לא יעשו כלום, שאר הלחיצות. אותו דבר להדלקה, פעם אחת לוחצים זה מדליק, כל השאר לא עושה כלום. להבדיל, אם הייתם לוחצים 20 פעם בשלט, זה היה מדליק מחבא, מדליק מחבא, מדליק מחבא. אז אם מוצאים את הקודים האלו, אז זה מאוד טוב להשתמש בהם, כי אז אפשר להגיד, אוקיי, תמיד שאני לוחץ הדלק את הטלוויזיה, תמיד תדליק את הטלוויזיה. ולא, אם לחצתי הדלק טלוויזיה, תתגל את המצב, כי אני לא יודע מה היא הייתה קודם. בקודים ה-RF של השלטים, שוב, שלט לחניון נגיד, אז יש את הקוד ה-RF הפשוט, שזה המון שלטים והמון שערים שאנחנו מכירים, זה פשוט קוד, מריץ אותו, מקליטים אותו בין שלטים נגיד, או שלטים מקליטים כאלו, ומשדרים אותו, זה הקוד ה-RF הרגיל. יש פה לא מעט אנשים שבטח חוו על בשרם, שתמיד יש להם את ה... יש איזה שלט מיוחד שאי אפשר להקליט אותו, חייבים להזמין את, את המנולן, איש שערים, לא יודע מה זה, כי זה שלט מיוחד. אז יש עוד כל מיני דברים, אבל מאוד common, מאוד נפוץ מה שאני אסביר עכשיו, זה RF עם קוד מתגלגל. קוד מתגלגל זה אומר, צרוב לי מפתח הצפנה בשלט, אני... בכפתור של השלט לוחצים שתי לחיצות, כפתור פעם ראשונה שולח לשער מה הקוד שלי, בהתאם לזה השער יודע מה, למה לצפות, איך אני אפתח את השער. אז תשימו לב שבכפתורים, בשלטים כאלו תמיד צריך ללחוץ פעמיים, פעם ראשונה שולח קוד לשער, פעם שנייה יפתח את השער. אי אפשר להקליט את זה עם שלט רגיל, כי שלט רגיל מקליט קוד אחד. אז אם אני אקליט אותו פעם אחת, אני אשדר אותו, זה לא יעשה כלום. מה שאני, איך שאני פתרתי את זה כאן, פשוט הקלטתי את השלט שיש לי,
הקלטתי כמה קודים כאלו, שזה בעצם מפתח הצפנה, פתח את השער, מפתח הצפנה, פתח את השער, מפתח הצפנה, פתח את השער, ואז שידרתי את הקודים האלו ברצף. ואז אני פותח את השער תמיד, כי זה לא משנה שזה קוד מתגלגל, אני שולח תמיד קוד אחרי קוד, בעצמי. מה שבשלט הרגיל שיש לי, זה כפתור אחד שכל פעם משדר קוד אחר, הקלטתי אותו לכמה כפתורים שונים, ואני משדר את הכפתורים ברצף. אני בטוח שיש לי משהו שאלה פה, אם לא, אני אמשיך הלאה. עולה הנושא של הבטחה, של כמה הדבר הזה מובטח, הקודים שלך רצים באפליקציות ופה ושם, זה מקליט, זה עובר וכאלה, כל העולם חשוף לזה? מה? בעיקרון לא, זה גם מוצפן, גם יש לכם את השם משתמש, סיסמה, דברים כאלו, אבל מוצרים גם סינים, גם IoT, Internet of Things, כל הדברים האלו שמחוברים לאינטרנט, לכל דבר אפשר לפרוץ. כל דבר אפשר לפרוץ, ומי שירצה לפרוץ לדברים שלכם, יפרוץ. אל תשימו משהו שישרוף את הבית. לא אכפת לי מישהו יפרוץ לי למערכת ויפתח את השער של הבניין. אף אחד לא יעשה את זה שגר באזור שלי או משהו כזה. כאילו, אין מישהו שגר באזור שלי שיקליט את איכשהו את הסיקוונס הזה שמריץ את הקודים ויפתח את השער של הבניין. Who cares? וגם אם לא, ידליק את האור אצלי בבית. Who cares? אני לא אעשה אבל משהו כזה של אתה יכול לפתוח את התנור אצלי על טמפרטורה מקסימלית. זה מסוכן. להדליק את האור, מה אכפת לי? להדליק את המזגן, worst case scenario, מה כבר יקרה? אז בדיוק אתה מכין לנו לשאלה הבאה על המזגן, יש פה מישהו שנורא נורא נורא סקרן לדעת איך הוא מדליק את המזגן מחול. פשוט סגר, ואני בדיוק חוזר מיוון, ואני נורא רוצה להפעיל את החימום בבית. הנה, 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 ויותר מזה אני גם אגיד את ה... בוא נראה, מה יש לי בשקופית הבאה כבר, אני אומר את זה? אני עוד לא אומר את זה, אני אקדים, אני אומר מה שיש לי בשקופיות הבאות. אז הקוד של המזגן הוא קצת שונה מכל המכשירים האחרים, כי בטלוויזיה למשל אתם לוחצים ווליום אפ, העלה את הווליום באחד, אז הוא מעלה את הווליום באחד. הטלוויזיה יודעת שהכפתור הזה יעלה לי את הווליום באחד. במזגן זה לא עובד ככה, במזגן הוא תמיד שולח תמונת מצב של כל השלט. אם העליתם את הטמפרטורה באחד, זה שולח, אני כרגע בקירור, המצב עוצמת עברור שלי היא כזאת, יש נבים בתתנדנדו, הטמפרטורה שלי היא כזאת, אני בטורבו, כל מה שאתם רואים על המסך של השלט. השלט כל פעם שולח תמונת מצב מלאה. זה שונה, זה אינפרה אדום, אבל זה עדיין שונה בתפיסה שלו. אבל הקונספט הוא אותו דבר. אם יש לכם כפתור כיבוי באפליקציה שאומר, הכפתור הזה מכבה את המזגן, זה לא משנה איפה אתם בעולם, כל עוד אתם מחוברים לאינטרנט, כל עוד הברודלינק שלכם מחובר לאינטרנט, ויש לו קו ישיר בעין למזגן, אתם יכולים לחבות את המזגן. זה פשוט העביר את השלט שלכם לסמארטפון. זה לגבי זה. אמרתי שאני אקדים ואומר, אז אצלי נגיד, כל לילה בשלוש בלילה, אני מחבא את המזגן של הבן שלי בחדר, כדי שלא יקפה. כשאנחנו מתקרבים לבית, והבית חם וזה, אז אני מדליק את כל המזגנים על קירור, לפני שאני מגיע הביתה כמובן, כי כשאני אגיע הביתה, הבית יהיה כיף. או אם הילד ישן, אז כאילו עד שאני אקרר לו את החדר ואני אשים אותו במיטה, ישן, נקרר את החדר מראש. אותו דבר כמובן על חימום. איך אפשר לדעת שבעצם שהשלט של המזגן שולח לך כל פעם תמונה שלמה, בעצם מצב דריסים, טמפרטורה? מה שרואים באפליקציה, המצב שרואים באפליקציה, זה המצב שהוא שולח. באפליקציה רואים את השלט, בוא נראה אם יש לי את זה רגע בשלוף. זה קצת טריקי להראות את זה במצלמה, אבל נראה לי שאני אצליח. מקסימום, תלחץ על איזה כפתור של שלט חכם, שיפעיל את המצלמה, שיפעיל את המחשב, שיפעיל את המזגן, ואז הוא בא לראות את זה. אז אפשר לראות שכרגע השלט שלי מכוון לאוף, יש לי כאן, לא יודע אם אתם רואים את זה מראה או לא, אבל אני רואה את זה מראה לפחות, יש לי תמות של הסליפ, אם אני קירור, חימום, שליטה על הטמפרטורה, בוא נחץ רגע און. רואים את זה רגיל, זה לא נראה מראה, רואים את זה ברור. לא, אני רואה את זה מראה אבל לפני שאני מקפיא את עצמי על 27 פה. יוני מראה את זה מהמצלמה שלו, של איפה שרואים את יוני מדבר, הוא מראה את זה משם, מי ששאל פה בצ'אט. אוקיי, אני מראה את זה בווידאו שלי, מה, עד עכשיו לא הסתכלתם עליי? אז עכשיו נגיד ממש המזגן שפה מעליי, שמתי אותו על 26 מעלות, מה עוד יש פה? מוד, אפשר לראות שהוא קירור, אני פשוט רואה את זה מראה, זה קשה לי.
אפשר לראות שהפן ספיד מכוון לאוטו, אני יכול לשלוט על חלש, בינוני, חזק ואוטו, זהו, זה השלט שלי, שזה בדיוק כמו השלט הזה, רק בתצורה קצת שונה. וזאת האפליקציה של הברודלינג. וזאת האפליקציה. עכשיו תראו, בעמוד הבא אתם תראו את האפליקציה ממש. אז בינתיים רק שאלה אחת נוספת, בעצם אם יש לי בבית, יש לי את הברודלינג, והבית שלי מחובר לווי-פיי, ואני יכול בעצם, מישהו פה שואל, עומר, אם אפשר לעשות בעצם מספר פעולות, בלחיצה אחת מה שנקרא, אני נוסע הביתה, אני רוצה שיפי לי מזגן, יפי לי קומקום, יבשם לי את האוויר, וגם יחליף את המצעים במיטה. נגיע למספר 4 עוד שנייה פה ברשימה. אז זאת אפליקציה, ככה היא נראית, הראיתי לכם גם לפני רגע את השלט בפנים, אבל זה ממש תמונת מצב של האפליקציה שלי שצילמתי אתמול. דבר ראשון, יש לנו כאן את המכשירים. יש כאן את המכשירים, לי יש 4 מכשירים בבית, החמישי כבר בדרך, אחד בכל חדר. הסיבה שאני צריך אחד בכל חדר זה כי, שוב, למזגנים זה אינפרה אדום, אני חייב שיהיה קשר עין בין המכשיר למזגן. אני לא יכול לשים אחד כזה בסלון. מצד שני, יש לי את זה שכתוב בליבינג רום, והוא שולט על כל התאורה שלי, נגיע לזה עוד שנייה, כי זה RF. מהסלון זה מגיע לכל המתגים שלי בכל הבית, הבית לא כזה גדול. אז, אבל זה RF, הוא לא צריך קשר עין ישיר. אז כאן יש לנו את המכשירים השונים, כתוב לי גם כמה שלטים יש לי בכל אחד מהם. כאן יש לי את סוגי השלטים, מנורות, יש לי yes, נגיד בחדר שנקרא ליבינג רום, יש לי כל מיני מנורות, יש לי פה מזגן, יש לי טלוויזיה, יש לי yes. החדרים השונים שיש לי כאן, החדרים השונים האלו זו חלוקה וירטואלית. זה לא באמת, נגיד קיצ'ן, בקיצ'ן אין לי מכשיר. הליבינג רום שלי נמצא בסלון, אבל יש לי שני שלטים ששולטים על התאורה של הקיצ'ן, אז שמתי אותם בחדר וירטואלי שנקרא קיצ'ן. כי החלוקה קלה יותר לדלג אם אנחנו צריכים. תרחישים, למי ששאל. אז תרחישים זה כל השלטים, כל המכשירים, כל הכפתורים, כל מה שהראיתי לכם עד עכשיו, אתם יכולים להכניס את זה לרצף פעולות במכה. אם אני אלחץ פה עכשיו על יש, יש זה כי הצלחתי לפתוח את השער של הבניין ולא האמנתי שאני אעשה את זה, אז כפתור שנקרא יש, שולח 6 כפתורים, את הקוד שפותח את השער, ואז את את המפתח הצפנה שפותח את השער, ואז את הקוד שפותח את השער, מפתח הצפנה 2, ואז פותח את השער, ואז מפתח הצפנה 3, ואז פותח את השער, כי אני לא יודע איך הסדר שם עובד, אבל עכשיו זה עובד. אוקיי, און טיווי, יש לי את הטלוויזיה, יש שם כפתור, לא זוכר בדיוק איך קראו לכפתור הזה שם, או איך זה מתחבר, וזה אמרתי, כל פעם אני הולך, כי בנטפליקס אני רוצה לדלג על על הפתיח כל פעם, יש לי כפתור, אוקיי, און טיווי, בום. הבן שלי צופה בטלוויזיה, אני רוצה לעצור לו את הטלוויזיה, אוקיי, און טיווי, תמיד זה עושה פאוז לכמעט לא משנה איפה הוא נמצא בנטפליקס או יוטיוב. אז אוקיי, און טיווי, פשוט זה כפתור שאני ממש ממש משתמש בו, אז שמתי אותו פה. עוד רגע נגיע בעתיד ללמה דווקא הכפתור הזה, חוץ מזה, אבל אפשר לגמרי לעשות פה רוטינות של לילה טוב, תכבד את כל המזגנים, תכבד את כל התאורה, תסגור את התריס החשמלי, תפעיל את ההזעקה, תעשה כל מה שאני צריך בכפתור אחד. או אני בדרך הביתה, תפתח את השער, תדליק את המזגנים, כל מה שצריך לעשות. זה סינס. רוטינות, רוטינות זה דברים שאנחנו נעשה במחזוריות מסוימת. רוטינה. למשל, כמו שאמרתי לכם, קבל את המזגן של החדר של הילד בכל יום ב-3 בבוקר. למה? כי אני לא רוצה שהוא יקפה. והוא גם ככה גם בא לישון איתנו במיטה, אז רוטינה, סגור לו את המזגן, חבל. יש גם רוטינות לבוקר טוב, בבוקר תתעורר, תדליק לי את הטלוויזיה, תשים לי מוזיקה, תדליק את התאורה, פתח את התריס, אין לי תריסים חשמליים, רציתי שיהיה לי. וככה כל הבית מתעורר בבוקר עם מוזיקה ותאורה. זאת רוטינה שחוזרת על עצמה. בתים בקצרה, אני לא מוגבל להיות רק על הבית שלי, יש לי פה גם אפשרות לעבור לבתים של אחרים, לעזור להורים עם שליטה על הטלוויזיה, לעזור לפתוח את השער של הבניין אצל ההורים שאנחנו מגיעים אליהם, ואז לא כולם צריכים שלטים, כאלה. כי לא הבנתי למה אצלי באמת המזגן עדיין פועל ב-3 לפעות בוקר, אבל עכשיו אני יודעת שאתה תטפל בזה. סבבה? כן, כן, מפה אני אשלוט על זה. מעולה. עולה שאלה נוספת. לפני שעוברים למוצר הבא, כן. מצטע שעוברים לנו מוצר הבא, שאלות עוד על מה שככה דובר עד עכשיו. עומר שואל, אם יש לו את הדגם הקטן,
האם זה יהיה בעייתי להפעיל את הפקודות גם בחדר שינה וגם בסלון, בו זמנית כנראה? שוב, המוצר הקטן הוא רק אינפרה אדום, הוא צריך קשר עין עם המוצרים. אם אין לך קשר עין, זה לא יגיע לשם. צריך להזמין כנראה עוד אחד ולשים אותו עוד איפשהו בבית. כנראה סלון או חדר שינה. שאלה לגבי אספקת כוח, אספקת חשמל, דברים כאלה, מה זה עושה, והם צריך אחרי זה להגדיר מחדש את המערכת באיזושהי צורה? לא צריך להגדיר מחדש את המערכת, הכל שמור, זה לא נמחק, אבל ברגע שאין אספקת כוח, אין אינטרנט, זה לא עובד, גם אין כל כך על מה לשלוט אם אין חשמל. ואז ממש צריך לקום שלוש לפתות בוקר? אין טלוויזיה, אין כלום. ולחבות את המזגן עם האצבע? אני מקווה שכשהחשמל חוזר, המזגן יישאר כבוי. לא יודע, לא. אין חשמל, זה לא עובד. כמו הרבה דברים. בטח נכון אצלנו ביהוד, למי ששואל. אבל אין עניין של להגדיר מחדש, מערכת או משהו כזה. הכל שמור, הכל נשמר, הכל יש חשבון ששומר את כל הסטינגס וכל מה שהגדרנו. אפשר להעביר את זה ליוזרים אחרים. אני נגיד העברתי לאשתי לאפליקציה אצלה, שהיא אייפון, אני אנדרואיד. אין בעיה לעשות את זה. שוב, אצל ההורים, כל בני המשפחה נתנו להם את הפתיחה של השער שלהם שהם יכולים לפתוח את השער. אפשר להעביר שלטים, אפשר להעביר access rights, הרשאות גישה. כן. שאלה אם נורות של שיומי ימשיכו לעבוד, כי לרוב הן מעבדות קשר? לא יודע איך נורות של שיומי מחוברות לזה. לא יודע מה התקשורת שלהם. אם הם, אני מניח שהם לא אינפרה אדום, הם כנראה וי-פיי. אימור. נורה של שיומי, אני יכול להאמר שיש להם אפליקציה ומחוברת בווי-פיי, בטח לא על שלט. כן. כן, אז אין לי פה חיבור לאפליקציה של שיומי. כאן אני מדבר על איך אני מחליף שלטים שיש לכם בבית, שלטים פיזיים. היה לכם שלט שפותח את החניון, הנה עכשיו הוא באפליקציה. היה לכם שלט שמדליק את המזגן או טלוויזיה, הנה הוא עכשיו באפליקציה. ואפשר לשלוט עליו מרחוק, ואפשר לחבר את כל הדברים ביחד. אבל זה לא מדבר עם מוצרים אחרים של וי-פיי. יש מתגים חכמים וי-פיי, מנורות של וי-פיי, הום סקיוריטי חיישנים וכאלה בווי-פיי, זה לא פה. יש עוד כמה חיישנים של ברודלינק, דרך אגב, ללחות, טמפרטורה, גם בקבל, גם במוצרים. זה כן עובד פה, לא נכנסתי לזה, כאילו, מתקדמים, אבל זה לא מתממשק למוצרים אחרים בווי-פיי. קדימה, מוצר נוסף? יאללה, קדימה, כן, בטח. אז דיברנו עכשיו על זה שיש לכם שליטה על שלטים, אתם יודעים לשלוט על השלטים, אתם מאסטרים בשליטה על שלטים, אבל איך אתם לוקחים את זה שלב אחד קדימה, כדי שהבית יהיה קצת יותר חכם, חוץ מי, בסדר, יש לי טלוויזיה שאני יכול לשלוט עליה. אני לקחתי את זה צעד קדימה בתאורה. לקחתי את כל המתגים האלו של חברת ליבאולו, למה קוראים להם ליבאולו? ליב אונלי משהו, נראה לי, ליב און לוב, הנה, ליב און לוב, משהו כזה. לא משנה, יש להם, כן, יש להם המון מוצרים, כל המתגים שאתם צריכים, כמו גביס נגיד, הכל, לתאורה, לתריסים, למנועים, לבילונות, לשקעים חכמים לבית, ל-USB ו-USB חכם לבית, כאילו שאפשר לשלוט עליהם מרחוק, כאלה שנשלטים עם שלט, וכאלה שנשלטים דרך ה-Wi-Fi, דרך האפליקציה שלהם, אני כבר אגע בזה, מאוד אלגנטיים, מאוד יפים, כיסוי זכוכית, ממש יפה, כל מי שרואה את זה אומר כזה, יו, איזה יופי, זה זכוכית. אני גם אוהב את זה כי זה יותר בטיחותי. מגיע ילד, נוגע בזה, זה לא כמו מתגים, לא אכפת לי עם הידיים שלו רטובות, הוא לא יכול להתחשמל. כל המתג מכוסה זכוכית, הוא יכול לגעת עם יד מלאה במים, הוא לא יכול להתחשמל. להבדיל מפחד אלוהים לילד קטן שנוגע עם מים במתגים. זהו, אז למה, וזאת שאלה מאוד גדולה, וגם אני רואה את זה בהרבה מקומות, למה RF ולא Wi-Fi, או למה Wi-Fi ולא RF? לכל אחד מהם יש יתרונות וחסרונות. למרות הכל, אני בחרתי ב-RF. רגע, סליחה, לפני זה אמרתי, ליבאולו, יש אלפי מוצרים של אלפי חברות שהכל נראה אותו דבר, או מאוד מאוד דומה, או כולם, או RF, או Wi-Fi, או בלי זה ובלי זה, ויש הכל מהכל. למה ליבאולו? כי זה יפה, נחמד, מחיר מצוין בין 80 ל-120 שקלים. לכל המוצרים האלו, וזה היה לי כיף.
אתה יודע במקרה אם זה מאושר על ידי מכון התקנים, שואלים כאן? יש לזה איזה תקן אירופאי, אני לא... יש, מוכרים את זה גם בישראל, יש חברה, ספק יבואן ישראלי שמוכר את זה בישראל, אז אני מאמין שיש לזה, יש לזה איזה תקן אירופאי כלשהו, לא זוכר. אפשר להיכנס לאתר שלהם, קוראים להם ליבולו, מוכרים את זה, יש להם איזה מבצע שמתחיל, נראה לי היום או מחר, אני לא ספק שלהם, אין לי אחוזים, אל תקנו אותם, כן תקנו אותם, תעשו מה שאתם רוצים. אז למה RF ולא Wi-Fi? Wi-Fi מכריח אותנו להיכנס לאינטרנט הביתי, להישאר רשום לאינטרנט הביתי, ולהשתמש באפליקציה בהכרח כדי לשלוט בדברים. אני לא יכול לשלוט בשלט. אני לא יכול לקחת כמה שלטים שהקלטתי אותם, שכפלתי אותם, ולזרוק כמה כאלו בבית. במקרה שלי, אז כשעשינו פה שיפוץ לדירה איפה שאני גר עכשיו, ולא רציתי לשפה ולשנות תשתיות של החשמל בחדר שינה, לא ידענו גם איפה המיטה תהיה, וצריך לשים מתג מתחלף, מתג מתחלף זה שיש לו גם בכניסה לחדר וגם ליד המיטה, שאפשר להדליק ולחבות, לא רציתי. זה יותר מדי השקעה, יותר מדי כסף, בשביל משהו שלא כזה שווה בעיניי, אם אני יכול פשוט לשים שלט קטן שהקלטתי ליד המיטה, בכל צד של המיטה. רוצה לחבותו, לוחץ על הכפתור. לא משנה לי איפה זה נמצא. הקלטתי שלט אחד כזה, נתתי לבן שלי ואמרתי לו, הנה, אתה יכול לחבות ולהדליק את האור של החדר שלך עכשיו לבד. לא צריך לצאת מהחדר ולהדליק את האור, לא צריך לפחד מהחושך או כל מיני דברים כאלו. אין לחץ מזה שילד נוגע בחשמל או משהו כזה. אז אפשר להקליט את כל השלטים האלו, לשכפל אותם, להעביר אותם הלאה. עוד יתרון זה שספציפית לבעולו, אז כל הקודים שלהם, של כל השלטים שלהם, פתחו אותם בפורומים של הארדואינו, ואז כל השלטים האלו בעיקרון הם שלטים שהם הקוד צרוב בתוך השלט, והם משדרים לתוך ומקליטים אותם לתוך המתג. אז כל הקודים האלו כבר פתוחים, יש לי פה מעגל RF קטן שעשיתי, ממש שטות וחצי למי שמבין ארדואינו, ואני פשוט משדר את השלטים גם מפה אם אני רוצה, הכל מוקלט כאן. ואז לא הייתי צריך לקנות את כל השלטים מהחברה, ופשוט יש לי ארדואינו אחד שעושה הכל. זה פסיבי. כלומר, ברגע שהקלטתי את הקוד לתוך המתג, אז אני לא צריך יותר לנהל את המתג דרך אפליקציה של לבעולו. ויש קטע כזה שכל חברה כזאת מנסה למשוך כמה שיותר, שתקנו את כל המוצרים שלהם ושתשתמשו במנהל סמארט הום שלהם. תסתכלו על גביס, יש להם את האפליקציה של... לא גביס, סוויצ'ר, יש להם את האפליקציה שלהם, רוצים שתקנו מעכשיו את כל המוצרים שלהם, כי יש להם את האפליקציה ששולטת בזה. יש את ליבולו, יש להם את האפליקציה, רוצים שתעשו הכל דרכם. ברודלינק, הכל דרכם. שיומי, יש להם זה, הכל דרכם. כל חברה כזאת רוצה לשאוב אתכם כמה שיותר, כי יש לכם כבר את האפליקציה, וזה דרך הווי-פיי, ואפשר רק דרך האפליקציה, גם סונוף דרך אגב, אז כבר אתם תקנו את המוצר הבא שיתממשק לאותה אפליקציה. אתם לא תקנו את המוצר הבא מחברה אחרת, למרות שהוא הרבה יותר טוב, כי אתם לא תרצו שתי אפליקציות בטלפון בשביל שלט לזה, שלט לזה. ובמצב הזה זה פשוט RF, זה החלק הפסיבי. המוח הפך להיות הברודלינק. עוד שנה הברודלינק הזה לא יהיה מספיק טוב, ייצא מוצר הרבה יותר טוב של חברה אחרת, אין בעיה, מעביר את השלט לחברה אחרת. החלפתי את המוח ששולט על כל הבית, וכל שאר המוצרים הם פסיביים. עוד יתרונות שזה מתאים לשיקי גביס וה-55 שיש לנו בארץ, 55 זה הריבועים של פעם. יש לזה עוד יתרון שלא כתבתי פה, למשל שבשקע 3 של גביס, מה שנקרא 3 זה שיש כאילו 3 מתגים של גביס, 1, 2, 3, אפשר להכניס 4 מתגים למשל של ליבולו, כי זה אלקטרוני הכל, אין להם בעיה להכניס 4 שם. אז אותו פאנל, אותו מקום, במקום 3 יש לכם 4. נגיד, רציתם להוסיף עוד תאורה חלשה חזקה בסלון, ולא רציתם לשבור ולהגדיל ולעשות עוד מתג, אפשר להכניס 4 ו-3. כמובן שיש להם גם את כל המתגים של הדימרים, ומתחלפים והכל. בכל מתג חייבים שיהיה קו 0? לא, דווקא הפוך, הם לא משתמשים בקו 0 בכלל. קו 0, מי ששאל, זה החוט הכחול, בדרך כלל מי ששואל את זה, זה מישהו שרוצה לדעת על סטטוס המנורה, או סטטוס המתג. אין פה, ופה אין לנו את היכולת לדעת מה הסטטוס של המתג. גם אם מסתכלים רגע, נסתכל על השלט הקטן, יש לנו את A, B, C, D,
זה בדיוק מה שאני הולך להגיד עכשיו. אז הכפתור שאני לוחץ פה הוא, שוב, זה כמו בטלוויזיה, תיגול. זה לא, A לא מדליק לי מנורה או מחבא לי מנורה או מתג, הוא עושה תיגול למצב הקיים. אם האור היה דולק, לחצתי על A, זה יחבא אותו. אם האור היה כבוי ולחצתי על A, זה ידליק אותו. כש-A, B, C זה שלושה מתגים, ו-D זה קוד שאומר, תחבא את כל השלישייה. זאת אומרת, כל שלט כזה קטן, תומך בשלישייה פלוס כיבוי השלישייה, ופה יש שלט מתוחכם יותר, שיש לו קצת יותר אפשרויות, יותר סנריים, זה יותר מקומה. השלט האוניברסלי הגדול הזה, זה כמה שלטים גדולים יותר ביחד באותו מוצר. אפשר כאילו לדפדף בין שלטים, ואפשר לדפדף ביותר מתגים. כתבת כאן שקעים 55, שואל פאול, זה רק בארץ 55? לא נראה לי. אני לא יודע. לא, לא יודע, לא. באירופה גם, באירופה גם נראה לי, ראיתי 55 למיניהם. אני זוכר נכון לי, הרבה הרבה הרבה, לפני הרבה זמן שהייתי באירופה, ביקור. וכותב לנו פה שלומי שבכל העולם יש 55. ארצות הברית נראה לי לא, ארצות הברית יש להם את המותאם גביס. זאת אומרת, יש להם שקע מוזר כזה שהוא מותאם גביס, אם אני לא טועה. אולי יש להם גם. אבל כן, זה לא משהו רק ישראלי. לא יודע אם זה אבל נכון לכל אירופה. כן. יש פה שאלת רוטינות. חוזרים לי שאלת הרוטינה, אם אפשר לחזור רגע. בטח, בטח. שואל אוהד, אם כשמייצרים רוטינה באפליקציה בטלפון, הטלפון צריך כל הזמן להיות מחובר לראוטר, או שבאביזרים עצמם בעצם נשמרות הרוטינות, ואחר כך גם כשהטלפון לא נמצא באזור... הרוטינה נשמרת לכם ביוזר, בקלאוד, בברודלינק, שמור. קבעתם את הרוטינה פעם אחת, זרוק את הטלפון לים, שכח ממנו, הרוטינה תמשיך לעבוד. טסת לחול ושכחת לחבות הרוטינה, המסגן בבוקר ימשיך להידלק, המסגן לא יחבא עד שלא תסגור אותו, וכו'. ברגע שהרוטינה קיימת באפליקציה, כל מה שכתוב באפליקציה נשמר לך ביוזר שלך, בקלאוד, הכל נשאר ורץ. וחשוב, ואני מוקלט ואני אומר את זה, אל תיגעו בחשמל אם אתם לא חשמלאים מוסמכים, אל תעשו את זה לבד, לא מעניין אותי איזה פורום כותב ואומר וזה, ואנשים רושמים, זה קל, זה רק קו אפס, זה למנורה, זה סכנת מוות. לא חשמלאים, לא יודעים מה עושים, אל תיגעו, לא, אני לא רוצה להגיד על אחריותכם, לא על אחריותכם, אני לא אמרתי, אל תעשו כזה דבר, זה לחשמלאי מוסמך בלבד. גם אם אתם... סליחה שאני, זה, יוני, אני אפריע, כי אני עוד יותר נחרץ, אני חושב שזה, חשוב, גם אם אתם יודעים מה אתם עושים, באמת, אתם ממש יודעים מה אתם עושים, לגעת בחשמל מדר גבוה, זה עבירה פלילית במדינת ישראל, אז כדאי להבין את זה, לא סתם אומר את זה, אנחנו כולנו יודעים, רבי, אתה מחבר, זה הכל עובד. אתה עובד, אבל חלילה, אני אומר, כל רוב השריפות, או חלק הגדול של רוב השריפות במדינת ישראל ובכלל בעולם, נגרמות בגלל קצרים חשמליים. זה לא יקרה לכם עכשיו, זה חלילה יקרה לכם עוד 4 שנים, כשמה שחיברתם שם ולא השתמשתם בחוט הנכון ובעובי הנכון, ואולי מה ששמתם לא היה בתקן הנכון, ואולי אתם לא בדיוק מומחים בבידוד של זה, ואולי לא חשבתם את העומס על ה... יש חשמל זה מקצוע, ולכן אסור לעסוק בחשמל במתח גבוה. חשמל במתח גבוה במדינת ישראל מוגדר כל משהו מעל 50 וולט. אז בבקשה, שימו לב, זה לא כל כך פשוט, זה לא רק הסכנה של להתחשמל, הסכנה היא גם אחרי זה בחקירות של העוד 10 שנים, מי נגע לי ומי עשה לי. סליחה שזה, זה חשוב לנו מאוד. אנחנו בבית חכם, תהיו חכמים. אז עכשיו שאנחנו יודעים מה זה המוצר הזה של הליבולו, ואנחנו יודעים מה זה המוצר הזה של הברודלינק, בואו סתם דיאגרמה של בית, הלוואי וזה היה הבית שלי, אבל סתם דיאגרמה מהתמונות הראשונות של גוגל. נגיד ויש לי ברודלינק אחד, דגם RM Pro 4, שיש לו גם את האינפרה אדום וגם את ה-RF, יושב אחד כזה בסלון, מה אני יכול לעשות איתו? אז אני יכול להדליק את הטלוויזיה, אני יכול לשלוט במזגן, של הסלון, אני לא יכול לשלוט במזגן של החדר שינה, כי אני צריך קו עין ישיר בין המוצר בין המוצרים. אני כן אבל, ו-most likely, ובסבירות גבוהה, שהגלי הערף שלי יצליחו לשלוט בכל הבית. גם המתג פה, המתחלף הזה, ליד המיטה שמחבב ומדליק את האור בצד הזה, בצד הזה, ובכניסה לחדר, ה-RM Pro שלי כנראה יצליח לתפוס את זה בגלי רדיו, כמובן תלוי מה יש בקיר, ואיזה קיר, וכמה רחוק, ומה מפריע לו בדרך, אבל בסבירות מאוד גבוהה זה יתפוס.
אותו דבר לתריסים חשמליים, לעלות, להדליק, לחלק את זה למטבח, סלון, כניסה לבית, מקלחת, שירותים, מסדרון, ארון, הכל. כל המתגים האלו, זה סך הכל כפתור, יש לי שלט גלי רדיו, RF, ששולט עליו להדליק, לחבות, לתגל, אני יכול לשלוט על זה. לא אמרתי רגע מילה למתקדמים, כאן אמרתי שהקוד הזה הוא מתגל, ובגלל שהקוד הזה מתגל, זה מעצבן הרבה מאוד אנשים שאוהבים לעבוד באמת, קצת ברמה יותר מתקדמת בסנריוים שלה, תדליק לי את כל האורות, אבל מישהו יתעורר לפניי והדליק את האורות, אז מה, אני עכשיו מחבל לו את כל האורות? לא הגיוני. אז מי שפותח את הספריות של הארדואינו ורואה את הקודים של הליבולו, יש אפשרות להדלקה בלבד ויש אפשרות לתיגול. או שזה הפוך, סליחה, כיבוי בלבד ותיגול. לא זוכר איזה אחד מהשניים זה רגע, נראה לי שזה הדלקה בלבד ותיגול. אז אם רוצים לחבות, תעשו פשוט הדלק ותגל. עכשיו לא נורא, כי זה הפרש של פחות משנייה אחד מהשני, זה לא יפריע למי שאמר תחבא את האור, ואז הוא עשה לי הדלק וכיבוי, ותיגול, סליחה, זה לא יפריע לאף אחד. צד שני, אם האור דולק ולחבות למישהו זה יותר מעצבן, אז כאילו הדלק והדלק לא קרה שום דבר. זה היה מילה למתקדמים. כל מיני תרחישים, עברנו על כל מיני רעיונות כאלו. שאלות על הליבולו, לפני שנקפוץ לרמה עוד אחת למעלה, של מי זאת אלכסה ו... למה אם אתם על רמקול ויש לכם אלכסה בבית, כדאי שתעשו, שימו אוזניות או מיוט? שאלו מקודם פשוט לגבי מינונים פחות או יותר של תדירויות יותר, נכון? של תקלות במערכת. אני... מוזג כללי. כל מערכת היא לא בולט פרוף, בייחוד מערכת סינית, ברודלינק. היום, בימים אלו, היא כבר מאוד יציבה ומאוד טובה. היו להם כמה רמות ואיטרציות עד שהם התייצבו, היו להם לפי דעתי 3 או 4 איטרציות של אפליקציות, שכל פעם חדש הם עשו את כל האפליקציה מחדש, במקום לשדרג ולשפר את הקיימת, וזה היה ממש מרגיז, כי היה צריך לעשות את כל הבית מחדש. היום האפליקציה שלהם מאוד יציבה, מאוד נוחה, מאוד מהירה, ואני לא זוכר מתי, מאז שעברתי לאפליקציה האחרונה, וזה כבר כמה חודשים, אני לא זוכר מתי היא עשתה לי בעיות. המוצרים של ליבולו לא עושים בעיות, לפחות לא נתקלתי בבעיות שלהם, אני לא, ויש לי לא מעט בבית. זהו, המוצרים מאוד מאוד אמינים. הם לא מסובכים, הם לא קשים. שוב, יישב פה מישהו שיודע לתכנת את זה בארדואינו, ויודע לכתוב אפליקציה, יראה לכם ויסביר לכם באמת כמה ש... זה קל, ואני אומר באמת במרכאות, זה לא כזה קל, אבל למי שיודע לתכנת ארדואינו, החומרה היא שטויות, זה סך הכל, בביגינרס, בערכת המתחילים של ארדואינו, יש את כל מה שצריך כדי ליצור את המוצר הזה. איך שולטים על קוד, איך משדרים קוד, איך מקליטים קוד, איך עושים RF, איך עושים אינפרה אדום, יש את כל זה בביגינרס של ארדואינו. ואז מגיעה השאלה היא, אז למה לא עשית את זה בעצמך וקנית מוצר מוגמר? אז התשובה היא, אמינות. ומערז, ויש משנים עוד דברים של המעגל החשמלי ששומר לי שם נפילות וקפיצות על מתחים, אני מניח, כי עובדה שהיו לי מיליון פעם נפילות ולא קרה שום דבר. יש את האפליקציה שנשמרת מהקלאוד, אני לא יודע לכתוב אפליקציה, אולי אני אתפתח בזה. זהו. מי שבכל זאת נורא רוצה ארדואינו, אנחנו עוד שנייה פותחים קורס ארדואינו אצלנו. אנחנו רק אומרים, מי שממש רוצה עדיין בית חכם שלבד רוצה, קורס ארדואינו עוד שנייה נפתח. לא אמרתי כלום. יוני, אני אנצל בכל זאת את זה שאני קוסט, אז אני יכול לדבר, לא צריך לכתוב בצ'אט. אני רואה איזה פריבילגיה. הפקעה מינימלית פה, כלשהי שלך. כן, אני בכל זאת רוצה לשאול, בתור אחד שאין לי כזה באמת ארדואינו ו-ESP והכל אצלי פה כל מיני שטויות, אבל הבית חכם זה תמיד, אתה יודע, לא מצאתי אותה קילר אפליקיישן. עכשיו ספציפית אני עושה פה משהו במסגן, כי אני צריך, אבל זה ברמת הרבה יותר לואו לבל כזה וכולי. אבל בכל זאת, באמת אני שואל את עצמי, ברור שאני יכול לקנות נגיד איזה אינפרד, כמו שאמרת, שזה נמצא בערכה של המתחילים, ואולי לא צריך, אבל בכל זאת אני אומר לעצמי, למה לי? חבל, אם אני לוקח מוצר כזה כמו של ברודלינק, שהוא אני מניח יותר טוב, יש לו אור יותר אינפרד יותר חזק, וזה יותר טוב יעבוד,
הוא עולה 50 שקלים סך הכל. כן, בדיוק, זה עולה כמה גרושים, אבל בכל זאת אני כן רוצה את ה... אני רוצה לשלוט מה-ASP, אני לא רוצה מהאפליקציות שלהם, אני רוצה מעצמי, אני עם שטויות שלי. רוצה לי, אתה יודע, hey Google, send me an airplane, אתה יודע, כל מיני שטויות. אז השאלה אם יש ממשק נוח לברודלינק הזה, אני לא יודע באיזה HTTP, אני לא יודע באיזה משהו, שאני יכול מהארדואינו שלי כבר, משם, או מה-ASP שלי, לשלוט עליו וזהו, אני לא רוצה משהו אחר. נראה לי שמה שאתה מחפש... כן, נרדמתי, הייתי, אני פשוט נכנסה לי שיחה מחול, אז זה יכול להיות שאמרת משהו. כאן, ה-IFTTT. ה-IFTTT, בסדר, ה-IFTTT. נראה לי שזה מה שחיפשת. ויש לו את הקשר עם ברודלינק, אתה אומר, ה-IFTTT. כן. אני לא השתמשתי בזה אף פעם, זה נגיד הדבר הבא שהייתי רוצה ללמוד באמת. אנחנו משתמשים בזה הרבה במעבדה, אז אתה מוזמן לחקור. כן, אני יודע. הסיבה שאני באמת רוצה זה כי אני רוצה לכתוב ווידג'ט לטלפון שלי, לשים לי כפתור במסך בית של פתח את השער. במקום, פתח את האפליקציה, תלחץ על הכפתור. למה? שים לי את הכפתור כבר פה, בהום פייג'. זה באמת הדבר היחיד הכי דפוק שיש בכל המערכת הזאת, שהם לא הצליחו לפצח עדיין את השים לי ווידג'ט בהום סקרין של הטלפון. אם היה לי את זה, הייתי מסודר. בקלות, כן. אני יודע שזה בקלות, נגיע לזה. יש פה כמה שאלות אז ממקודם. פאו שואל לגבי ריפיטר לאינפרה אדום, רואה שזה קיים באיזה מערכת בארצות הברית? יש ריפיטרים לאינפרה אדום, אבל לא הבנתי איפה זה נכנס פה לתמונה. זאת אומרת, אני יכול, אם אתם רוצים לשים את המוצר הזה בתוך הארון, ואז לשים ריפיטר אינפרה אדום עם חוט שיוצא מתוך הארון עד לטלוויזיה, אפשר. שוב, זה כאילו היה לכם את השלט, זה עובד. או הפוך, אם יש לכם... הממיר בתוך הארון, ואז ממעינית מחוץ לארון, עובד. הרי ריפיטר כל מה שהוא עושה זה קולט שידורים של אינפרה אדום, מעביר אותם, משדר אותם בצד השני. עובד. שאלה לגבי דקויות יותר, שבמקום רק לפתוח ולסגור טריס, האם אפשר רק להוריד חצי, או נגיד לפתוח רווחים מסוימים, דברים כאלה? אין לי ניסיון בזה יותר מדי, כי אין לי טריס חשמלי, לצערי ול... ממש לצערי, כי ממש רציתי, אין לי בבית שלי, רציתי, רק בשביל זה רציתי טריס חשמלי בבית, לא שום דבר אחר, וזה עולה המון, ולא, באמת רציתי את זה רק בשביל זה, אבל אפשר, משגרים, אני מאמין שאפשר, כאילו, אולי בשלט של האפליקציה אפשר להגיד לו כמה להוריד, בטוח אפשר להגיד, הורד לפרק זמן ואל תעצור, זה בטוח אפשר. כותב לנו שלומי בצ'אט שאפשר לפתוח טריסים באחוזים, ואין בעיה עם זה. תודה רבה למי שהציל אותי. כן, לגבי כל השיח פה שהיה לפני רגע על ה... בקיצור, אפשר להתקדם, שאלות אין. אז זמננו קצר, ונראה לי שאפשר להתקדם. זמננו לא קצר, נשאר לנו אלקסה רק. נשאר לנו אלקסה. כן, 7 דקות אלקסה. אז מה זה אלקסה? אלקסה זה ה... דמיינו את הסירי שהיה לכם, שיש באייפון וכאלה, אז יש אלקסה, שזה פרסונל אסיסטנט אחר, שיושב לנו בכל המוצרים של אמזון, יש פה תמונה של כמה מוצרים של אמזון, רמקולים חכמים כאלו, קטן, גדול, עם וידאו, בלי וידאו, עם מסך, בלי מסך, ויש אותה כמובן גם בסמארטפון, לוחצים על האלקסה בסמארטפון, או לחצה ארוכה על ההום פייג', היא שואלת, מה קורה, מה אתה רוצה ממני? ומה אפשר לעשות עם זה? זה מלא דברים של כלום ושום דבר. אפשר לשאול אותה מה מזג אוויר, או להסתכל מחוץ לחלון. אפשר להגיד לה טיימר, תזכורת, קלנדר, להכניס ולהוציא שיחות סלולריות, זה בארצות הברית וקנדה נראה לי, אבל מי שיש לו את האפליקציה בטלפון, אפשר לעשות שיחות VoIP, כאילו בין אפליקציה למכשיר. זאת אומרת, אני יכול לחייג הביתה, אפשר לחייג מהבית אליי, אומרים, תקשר אליי. חפש find my phone, ואז הוא לא משנה אם הטלפון שלי שקט או זה, פותח אותו, תנגן מוזיקה, מלא דברים של שטות שלא באמת, את ממש לא חייבים את הדבר הזה, אבל אחד הדברים המאוד טובים שיש לדבר הזה, זה שזה מתממשק לברודלינק. אז כל שלט וכל כפתור שראיתם לפני רגע, או הסברתי לכם לפני רגע, אפשר לשלוט עליו בדיבור דרך אלקסה. כלומר, הראיתי לכם שיש לי שלט להדליק את האור בחדר, ויש לי את האור נשלט על ידי שלט עם RF דרך הברודלינק, אני יכול להגיד לאלקסה, הדליקי את החדר
הדליקי את האור בחדר, קבי את האור בחדר. אלכסה, תחבי, אני לא ליד אלכסה עכשיו, אחרת היא הייתה משתגעת, אז כל מי שיש אלכסה לידו והוא על ספיקר, אכל אותה. היה פרק, אמרו לי שהיה פרק בסאוף פארק, שהם שיגעו את אלכסה ואמרו לה מלא מלא דברים, ואז מי שהיה לו אלכסה בבית לא שם לב, והם שיגעו לו את האלכסה של הבית. אז תרחישים למיניהם. יש לי תרחיש שנקרא Exit Home. Exit Home, מחבא את כל המסגנים, מחבא את כל התאורה, משאיר לי מנורה אחת קטנה בבית. יש לי Good Night. Good Night, מחבא לי את כל התאורה בהדרגה בבית, בהתאם לאיך שאני הולך לחדר שינה, מדליק את האור פה, מחבא את האור שם, מחבא את המסגנים האלו, את המסגנים האלו לא מחבא אותם, אומרת לי גם לילה טוב לפני, מאוד נחמד מצידה. מורידה את הווליום לשתיים, כי אם בבוקר מישהו יגיד לה איזה פקודה שלא יעיר את כל השאר, קבל את האור במרפסת, פתח את השאר, open, לוחץ, open gate, לא צריך להיכנס פנימה וללחוץ על ה-open gate, אני יכול מבחוץ, לחיצה ארוכה, אלכסה קופצת על המסך של הסמארטפון, אומר לה open gate, היא פותחת את השאר. אז כל דבר שהראיתי לכם לפני רגע, כולל תרחישים שהיו בברודלינק, בגלל זה דרך אגב יש לי את ה-OK on TV, כי אין לי מושג איפה השלט של הטלוויזיה, הנטפליקס מתחיל לרוץ, יש פרק של פרנדס, אני רוצה לדלג על הפתיח, אני אומר לה, אלכסה, OK on TV, היא מדלגת על הפתיח. או ככה אני בעצם עוצר לבן שלי את הטלוויזיה, אני אומר לה, אלכסה, אלכסה, turn off the TV, או אלכסה, OK on TV, ואז זה לוחץ. כאילו נכנסתי לאפליקציה, וכאילו לחצתי לכפתור, או כאילו הייתי עם שלט אמיתי ולחצתי לכפתור. ישר עלתה פה שאלה, למה רק אלכסה, מה עם גוגל הום? עובד, אותו דבר. אלכסה, מהרבה מאוד ביקורות שראיתי, יותר טובה להתממשקות עם הברודלינק ורכיבים, אבל לכאורה מי ששואלים אותו, גוגל הום עובד באותה מידה, או כמעט באותה מידה. פר, לגוגל הום יש יוטיוב, לאלכסה אין יוטיוב, זה שבר אותי, וצריך ספוטיפיי, או אמזון מיוזיק. אבל לגוגל הום יש יוטיוב, שזה כאילו הכי בייסיקס, אני מוזיקה, יוטיוב או דברים כאלו, אני לא כזה ספוטיפיי... או שצופים בתכנים של ערוץ היוטיוב של המעבדה, מה זאת אומרת, יוני? זה מה שאני עושה, או של חינוכית לוגי. כן, בטוח. ידעת את זה יבוא. שאלה, האם אפשר לשלוח בעצם פקודות מבקר שלך לברודינג? בקר שלי, כלומר? יונתן, תנסה להעביר לנו את השאלה, אנחנו מנסים להבין מה בדיוק רצית לדעת. כאילו חיישן טמפרטורה שלי שיגיד לברודלינק מה לעשות? אם זו השאלה, אז אני מניח שדרך ה-IFTTT הזה אפשר. לא ניסיתי. שכתבו לנו מקודם שזה מתחיל לדבר עם הרבה מאוד דברים, אבל התחילו לקחת על זה כסף. IFTTT. IFTTT. ככה מישהו כתב פה לפני רגע, כן, והתקדמנו קצת. אז אני עוד לא התנצאתי בזה, האמת. אני עדיין ניובי. אני עדיין מתחיל. אז יכול להיות שכבר גובים שם תשלום על התממשקות מסוימת. חיישנים לא עושים כלום, הם רק שולחים דיווח, הם חשים. מה שחיישנים צריכים לעשות כאן, כותב לנו שלומי. כן, אבל החיישן צריך להתחבר למקום כלשהו שבסופו של דבר יעשה משהו. כנראה שהחיישן הזה יהיה מחובר הבנתי, אתם רוצים לחבר את החיישן ישירות לברודלינק, אז לא, לא, לא כל חיישן, יש לברודלינק, לחברה עצמה, כל מיני חיישנים שלהם, יש אפילו קבל עם חיישן טמפרטורה ונראה לי גם לחוט של ברודלינק חדש שיצא, יש להם עוד רכיב חיצוני שאפשר לשים בבית שמרגיש את החום לחוט טמפרטורה, והם כן מתממשקים ישירות לאפליקציה של הברודלינק, למערכת כולה, אבל לא, סתם חיישן שלנו של ארדואינו לא. הוא צריך להיות מחובר למוח כלשהו, כנראה ארדואינו, שיחבר וידבר עם הברודלינק. חבר'ה, ארדואינו זה לא כך רוקט סיינס. אפשר, ארדואינו זה בסדר. הברודלינק זה ארדואינו, זה מה שהם עשו. הם לקחו ארדואינו, שמו עליו כמה חיישנים וזה, בנו מעטפת ואפליקציה טובה וזהו. תבואו למעבדה, נלמד לכם ארדואינו. יש באמת שלנו... יש לנו דברים לילדים לארדואינו. זאת אומרת, ארדואינו זה לא רוקט סיינס, אפשר לעשות. ואני מרגישה שעבודה עם ארדואינו והתממשקות למערכות האלה, היא יכולה לתת הרבה מאוד דברים שהמערכות האלה לא יכולות לתת, כי אתה יכול לעשות את זה הרבה יותר קסטומייז, כאילו עד כדי מה שאתה רוצה, אני לא אתן פה דוגמאות שאני עושה, אבל אני חושב שזה פותח עוד רמה מסוימת של התממשקות.
אז תקנו אותי גם שאומרים IF טריפל T, ולא IF TTT, כן. IF טריפל T. IF טריפל T. חברים, זמן לשאול עוד שאלות אם אתם רוצים, אנחנו ממש לא נשאר לנו עוד הרבה זמן. יוני, אם אתה רוצה להוסיף על אלקסה המופלאה. זהו. אז מי שרוצה לשאול על שלל הנושאים דיבר עליהם. מה? אני אומר בול בזמן. בדיוק בול בזמן. לחלוטין. אני חושבת שענינו על כל השאלות. אם במקרה פספסנו שאלות בדרך, תכתבו לנו אותם עוד פעם עכשיו. האם אפשר לקרוא נתונים של חיישני שעון כמו דופק וחמצן בדם? נגיד באלקסה? אני לא יודע. אני מאמין שאם יש מוצר שכתוב שהוא מתממשק עם אלקסה, אז כן. אבל אני לא יודע. לא מכיר כזה. כאילו לא התעניינתי עד כדי כך באלקסה. אני משתמש באלקסה נטו כדי שאני אוכל לדבר אליה במקום שאני אפתח את האפליקציה. האמת שראיתי בפייסבוק לאחרונה מישהו ששאל למה אתם צריכים את הדבר הזה? למה? למה? והתשובה הייתה כי אני יכול וזה נחמד ומגניב. אז כאילו זה הסיבה היחידה למה. למה אני צריך להגיד... כן, יכול וזה מגניב, זו תשובה מצוינת. למה אני צריך להגיד Alexa turn off all lights? ככה, כי אני יכול. למה לא? למה אני צריך להגיד Alexa open gate? או לשכפל פשוט שלט? לא, אני רוצה להגיד open gate, זה יותר כיף לי. יותר מגניב. שואלים פה, האם אפשר להפעיל את הממטרות? כן, תלוי איך הממטרות שלכם נשלטות. אם הן נשלטות על ידי שלט, כן. דרך הברודלינק. אם יש לכם מערכת אחרת שמתממשקת לאלקסה, כן. למשל, סוויצ'ר. סוויצ'ר זה מה שמוצר ישראלי שמדליק את הדוד, חכם כזה גם, יש לו פאנל זכוכית, יפה. גם להם יש אפליקציה משל עצמם. אבל יש להם גם התממשקות עם אלקסה. אז זה נכון שכל הבית שלי חכם, זה נכון שביקשתי שאני אעבוד עם RF כי זה פסיבי והכל, והכל יעבור דרך הברודלינק והכל, אבל בא לי גם שהדוד לא יהיה רק עם שעון שבת, ולאלקסה יש גם תרחישים. זאת אומרת, דרך אלקסה אני גם יכול להגיד, למוצר הזה תגידי ככה, למוצר הזה תגידי ככה, לברודלינק הזה תגידי להדליק את האור, לברודלינק הזה תגידי לחבות את המזגן, לסוויצ'ר תגידי לחבות את הדוד. לאלקסה יש תרחישים ואני יכול להשתמש בזה גם שם. אז אם המערכת השקיה מחוברת בצורה כלשהי, אפילו אם זה לארדואינו, והארדואינו יכול להישלט על ידי פקודה של שלט, אינפו אדום, RF, לא משנה מה, אפשר לשלוט בזה, דרך הברודלינק. שואלים פה שאלה, אני אתן לך לענות, האם צריך ברודלינק בשביל אלקסה? לא, אלקסה זה מוצר סטנדלון לחלוטין, ברודלינק זה מוצר סטנדלון לחלוטין, והליבאולו זה מוצר סטנדלון לחלוטין. לא חייבים אף אחד מהשלישייה כדי להפעיל את האחר. אני אחזור רגע על איך שאמרתי, איך בניתי את ההרצאה, זה ברמות מקטן לגדול לאיך הבית הופך ונהיה חכם יותר. אפשר להשתמש בליבאולו רק עם השלטים, בלי ברודלינק ובלי אלקסה בבית. אפשר אלקסה שמשעמם את החיים בבית ולא עושה באמת שום דבר מעניין. זהו, רק משמיע מוזיקה, תכלס. זה הדבר היחיד שאני עושה איתה. אנחנו כבר נודעים לך פשוט התראה, יוני, כי כן. משה כבר שאל מתי יש הרצאה למתקדמים. אני רק מדווחת. השאלה אם זה משה קרוש, ואם זה משה קרוש, התשובה היא מתי שאתה רוצה, אתה מוזמן. אם זה משה אחר או משה אחר, אז תגדיר מתקדמים. שואל אותך, שלומי, מה דעתך על המוצרים של סומפי, סומפי? צומפי. צומפי זה הצלונים, תריסים חשמליים, דברים כאלו. יש להם שני מנגנונים שאני מכיר חכמים, אחד מהם זה הפאנל, זאת אומרת יש להם שתי אפשרויות לשלוט על זה, או פאנל עם האפליקציה שלהם, אם אני לא טועה, הרבה זמן לא התעניינתי בזה, והשני זה המנוע שלהם שנשלט על ידי שלט RF. אני מודה שלא הסתכלתי על הקידוד של השלט RF הזה, התלבטתי על זה גם פעם, אם זה שלט RF פשוט, אז זה לא משנה מה תשימו שם, ואז אפשר דרך הברודלינק לשלוט על במקום השלט, שוב להקליט אותו ולהשתמש במקום. אם זה פאנל שהוא חכם, אפשר גם להחליף את הפאנל החכם הזה לפאנל טריסים אחר חכם, או שוב, אם יש לו התממשקות לאלקסה יופי, אם לא, יש מערכות מרכזיות, איך קוראים לזה? Home Assistant נראה לי? בטח מישהו ידע פה את השם של זה. אף פעם לא נכנסתי אליהם, כי הן הרבה יותר מתקדמות מהכל כך פשוט מוצר אפליקציה הזה שיש לי כאן. וזה ענה על כל הצרכים שלי עד היום. Home
home assistant. כן. home assistant, נכון. טוב, בינתיים יוני, כבר כתבו לנו הרבה חברים פה באמת, שתודה ענקית, שהיה מאוד מעניין, שמאוד סמכו על המפגש הזה. אז ממשיכים וממשיכים וממשיכים, אנחנו באמת ננסה להפיץ את ההקלטה של המפגש הזה גם בהמשך, ויוני, אנחנו נזמין חברים שרוצים עוד להמשיך לשאול, ונמשיך לדון בזה, יש שני מקומות ששם אפשר להמשיך ולדון עוד ועוד ועוד, אחד זה בקבוצת פייסבוק שלנו, פשוט אפשר לשאול שם שאלות, ויוני נמצא שם כל הזמן, אפשר ופשוט להגיב, אז אפשר שם באמת להתחיל איזשהו דיון, ובקבוצת הטלגרם שלנו, של הפעילים, ששם המקום נמצא בדיוק בשביל דברים כאלה, שאנחנו כל הזמן יש שם הדיון פתוח בעצם, אז מוזמנים גם לשאול ולענות, וכן, כולם כותבים לך, ברצה מספר אחת, ברצה מספר אחת, מתי יש הרצאה נוספת? או במעבדה, שכחת את המעבדה, האומנם קצת תקופת קורונה וזה, אבל במעבדה זה כאילו הכי טוב. מי שמגיע למעבדה, כמות הידע שיש שם לאנשים, מכל נושא, מכל דבר, יודעים את התשובה להכל. זה פשוט מפחיד, זה לא משנה מה חסר לכם בהבנה או בידע, יודעים את התשובה להכל. ובאהבה ובהתנדבות, חלק כמובן יש את המדריכים והכל, אבל יש מלא מתנדבים שם שממש בכיף עוזרים לאנשים לגשר על הפער ולהצליח להתקדם עם לפתח דברים. שלומי שואל אם אפשר להגיע מאילת, בטח שאפשר להגיע מאילת. המעבדה שלנו, המרכז שלנו פתוח... רק תגיד לפני. רק תגיד לפני. המרכז שלנו פתוח בעצם לכולם. וגם מאילת כבר הגיעו, וגם מנהריה, ואצלנו מגיעים אצלנו מכל המקומות בארץ. כן, אנחנו פשוט באמת פתוחים לפי... גם מחול. אנחנו פתוחים לפי ההנחיות, אז כרגע עדיין אפשר לקבל קהל בשנייה שאפשר לקבל קהל, גם מאילת אפשר לבוא בשמחה רבה כמובן. אבי, רציתי להגיד עוד משהו לסיכום? רגע, כן, רציתי להגיד תודה לסיכום. אז באמת בשם כולנו, יוני, גם בשם כל הצוות של המנגלה, ומירב ומיכל פה שמאחורי הקלעים, תודה ענקית כרגיל, זה לא פעם ראשונה שאתה ככה מעביר מהידע שלך בזמן הזה ככה בערב מהבית, אז תודה רבה רבה, וכמו שיוני אמר, פשוט כשתוכלו תבואו לפגוש אותו במעבדה, ולבנות דברים ולעשות דברים מטורפים ביחד. אם יש למישהו משהו מעניין להרצות עליו, אז אנחנו כאן. תודה רבה שהייתם איתנו הערב, יוני, תודה רבה. תודה, לילה טוב. שמרו עצמכם בטוחים, תמשיכו לבנות דברים מטורפים, עם ברודלינג, בלי בלודרינג, עם RF, בלי RF, אנחנו נמשיך להיות כאן איתכם. להתראות, חברים. להתראות.